דבר עם הקדוש ברוך הוא, שהכל יהיה ברור מה אתה רוצה. כמו שאחד אמר לי, יש לו איזה... דיבר איתי, איך הוא קונים אמונה, מה... איך... אמרתי לו, יש לך בעיות, יש דברים שאתה רוצה, נכון? כן. אמרתי לו, אתה יכול לדבר עם הקדוש, תדבר על זה עם הקדוש ברוך הוא. לא, בטח שאני מתפלל על זה. אמרתי לו, נכון, בטח שאתה מתפלל. לא חשבתי, לא חשדתי אותך שאתה לא מתפלל. אבל שאלתי אותו, האם אתה דיברת, דוגמה, אדם רוצה לקנות דירה ולמכור דירה? למכור ולקנות דירה אחרת. כמה זמן דיברת על זה עם אנשים? עם חברים, עם אשתך, עם יועצים, עם מתווכים, עם מבינים בדבר? כמה שעוד דיברת? ואתה אומר לי שבחודשיים, בשלוש חודשים האחרונים, ארבע חודשים האחרונים, דיברת 70 שעות. וכמה זמן התפעלת על זה? 70 דקות. זה מאוד מעניין, זה בטל ב-60, לא בטל ברוב. 70, 70 ל-70 זה... מה זה? 1 חלקי 60 עשית פה, עשית ביטול ברוב. אמרתי לו, כתוב לך, הם חז"ל אומרים לא תהיה כהנת כפונדקית מינימום, לא? אם הפונדקית מקבלת 70 שעות, אם שיחות שלא יכולות להועיל לך, השקעת בהם 70 שעות, אז אם מישהו יכול לעזור לך, לא תשקיע שם 70 שעות. רק מה, אדם לא שם לב לזה, אדם לא... אני גם כן צריך לחזק את עצמי בעצמי בעניין.